אני אגיד לכבודו, בסדר, כפן מגבדין זה צהל אומר, שבימינו, כמעט כל מי שעושה כמעשה מרכבה, אני לא אומר על אותו צדיק, אני לא אומר עליו, אני לא יוצא אותו, אני אומר, אתה אומר שכמעט כולם אומר, זה לא בדרגה של הבנה שזה מטעם מעשה מרכבה. כך אומר, צדיק בספר הזכרונות. בדבר אין לבקח, זה מצוי איתי. דבר שני... מרבנו יוצא, אני אראה אליו בתמונה. דבר שני, יש הדיון מזיל שהוא היה דעתו, שבימינו יש אנשים שאם הם לא יעסקו בזה, אז נכשלים בעבירות חמורות. אז מה יותר טוב העבירה הזאת מהעבירות האחרות שנכשלים עד אשר עוזר. אבל זה כל צדיק לפי דרכו, אי אפשר לדעת. לא יודע מה שכתוב באריזה. אפילו האריזה שהיו אותיות על המצח, אומר האריזה, אם אחד הוא שקרן גדול, אם הוא אחד שקרן קטן, אז אפשר לראות על המצח. אבל אם אחד הוא שקרן גדול, גם האותיות שלו אפילו משקרות. כך כתוב באריזה, מפורש, אפשר לראות עוד, זה לא בדיחה, זה לא... זה מפורש. אני אומר, אז אנחנו... איך כתוב, אנחנו לא נדע מה נעשה, תראה לכם, הוא אומר עטור, אומרים את זה בתחנון, למה? הוא אומר, עשים הכל, עשים פסוקי דיזמרה, כל זה שעה, פסוקי דיזמרה, אחרי שחטא בתפילה יושבים, עומדים, עושים קדושה, קופצים, עושים משתחווים, עושים לפי ספיים, כל הצורות כבר עשינו, ואחרי הכל, ואנחנו לא נדע מה נעשה, כי... אני אומר, לרבנו כתוב דגל מחל אפרים, בפעד שעכשיו זה היונה דיומה, הוא כותב בפרשת בשלח, אומר בני ישראל כתוב בתורה, ובני ישראל יוצאים ליד רמה. הוא אומר, תרגים, לפי הגמרא וגם בסיני הנקלו, בני ישראל יוצאים בריש גלה. אומר, ידוע שהסבא שלי, או שבטא יומר בסביב בלב שם טוב, עושה פעם עלייה מאוד מאוד מאוד, הגיע להיכל של משיח. שואל, אם התעקה אותו אמר, אפילו התניא עושה בזה ניגון, תומי שפיצו מנתך החיצה. מה זה? שכולם הולכים לשטרמר עם בבקט, בבקט שלו? אז אמרתם גם כן, טיפשים, חסידות זה לעשות חסד אחת עם השני, יבוא אחת השני. וזה חסידות זה בשביל זה בא בשם טוב לעולם. למה כבוד לא אומר, מי שלא אומר, זוהר, יודעים זה, זה יצא בגלות, המשיך לבד אמר, שפיץ מנסה חציצה. למה לא עושה שכל מייבוא עד קלטר שני? לא היה יפילת לבבות. נקווה שהקנאים יסיקו לעשות העבודה של אליהו הנביא. והם יסיקו, שרבן בבלס, סרבן, קדוש השם אומר, מי זה היהודי? שכל דקה אחת לא להסתכל עליו, להסתכל עליו, ולא מפחד שיש עליו. אני אספר לכבודו, סיפור על רבי יוליש, סיפור יפה, סיפרו אותו לרב שח, יום שלם היה מספר את זה. אחד פעם בא, זה היה שתי סיפורים סיפרו לרב שח. אחד, בא לרבי יוליש יום אחד, שרחמון לליצלן, אשתו, הוא רק קשה מאוד מאוד, וצריך עשרות אלפי דולרים בשביל הטיפולים. רבי יוליש לקח כל הכסף שהיה נתן לו, אחרי זה לקח אסף מכל הגבאים, שכל אחד שילבו לו כל מה שיש, מהמגירות, מהכל וזה, נתן לו עשרות אלפי דולרים. בלילה הגיע אוזבוכר לקנות אוכל וזה, וכל המגירות עם כסף, יש טוב, תלבו לי, לאף אחד כולם אין, מה קרה? כולם, כל המגירות, כולם. הוא היה פה פלוני אלמוני, שישתו כך וכך, והקרא הרבי לקח מכולנו את הכל לפי לתת זה. מה אתם לא יודעים, פלוני אלמוני, אשתו בריאה ושלמה ובשקה, הכל בלוף, אני מכיר את כל הסיפור. אז אמרו לך, תגיד לרבי. הוא היה רבי אבי מצלמות, והיה נראה בצער גם לא סיפר לרבי. אוי, ישר כוח, כמה שמחת אותי. הוא אומר, כל מי הבוקר שהוא בא אותו אחד עד עכשיו, אני לומד ובוכה, לומד ובוכה מצער על האישה שלו, ישר כוח, שמחת אותי שהיא בריאה. זה סיפור אחד. שהיא בריאה! הכסף לא משנה, הוא היה שפור, אני אספר יותר... שנייה אחת, זה סיפור אחד. שכנבו לו את הכסף לא אכפת לו, רק לא היה שבור שהיא חולה, היא מבריאה, אז ברוך השם, הכסף, שטויות. סיפור שני, היה לך פעם יהודי אחד, וביקש לו, שאם צריך, היה באמת היה נזקק אני, והוא ממש מוכרח, דחוף, 50,000 שקל, לירות הזה, זה. אז הוא הלך, נתן לו, אסף הזה, נתן לו 49,500. והוא הלך, שאל אותו הגבאי, אם כבר הרבי עשה מצווה לתת לו כל, אל תן 50, למה נתת לו 49.5? הוא לא יודע מה הוא אמר. הוא אומר, אני מכיר את הבריא הזה,
אם הייתי נותן לו 50, שבוע שלם הוא לא היה נרדם מצער, למה הוא לא ביקש 100. אבל עכשיו שהוא רואה שדעתי על זה מה שיכולתי, אז הוא יהיה שמח. אז זה אני אומר לכבודו, גם הקנאים עושים הרבה חסדים, הרבה מצוות. צריך שרב שלמה זלמן אומר, זה צלעי אומר, צריך בדור שיהיה מכל הסוגים. צריך אחד שצועק את מה שכבודו צועק, צריך אחד שצועק את זה. נמצא בכל זה הקדוש ברוך הוא עושה מהכל, זה בלי שיחה של קורבן, שלמי חגיגה ושלמי שמחה. ובעזרת השם, מכל זה ביחד יבוא המשיח. אבל רק אחדות, רק אחדות. בעזרת השם. תעזור לעשות. מה שאני יכול להגיד. אני רוצה לשמוע תשובה של מה... כבודו ישאל את הרב שטוסברג כמה בדרשות אני בלי יותר לדבר על העניין הזה. של אחדות. אבל רצה לשמוע התירוץ. שמעת הרב קנבסקי מאוד התרגש. אמרתי. למה לכל התורה מגיע למעשה מן העשרה, לא מציג בזמן החום בסמידש על השנאת חינם? כי אם שכח מעין הזל אומר, אם יבוא ככינויים, כשיבוא משיח צדקנו, הקדוש ברוך הוא ישחוט אותו לצדיק מנהרי כהר, אלא שום כשר. אז טוען היצרה, לבוינו של עולם, פסקת בהלכה, תיך נפש דוח את כל התורה, כאילו, אני מסכים בצדות התורה שלומדים, היא נצל מכל עבר שבולה. אני לא מסכים לתכנם, שאצלו בכיך נפש, אז שאתה תשחוט אותו. יש עכשיו בוויכוח בגדול ישראל, בכנסת, מי יהיה השוחט? סברדי, אשכנזי, יאיר חרדי, או מגידת ישראל, או בלס, מבין איזה הבעיה, לא יודע מי שישחוט, ואמרת לנו, למלך כותב, מה זה שר? הר סעיר, המקור של איסו השר, אומר למלך הקודש קדושים, אומר שאייף, שאומר לקדוש ברוך הוא, כלים עשית טעות ממני מישהו אחר, עונה הקדוש ברוך הוא, אני שבודק שלא יצא שני שערות משורש אחת, שזה מפריע לעיניים, וגם למוח, אז אני אתן מהאייף לאחר. מה אמרנו למלך? שר זה דוגמה וזה מרמס לשנאת חינם. אמרת בשביל זה לשם נגמר שר, שתדעו מה הקפת הרגילה, לא שלא נסעתי במדרים, לא בצניות מספיק, רק שהמחלוקות... שם יעזור, שיהיה... יש לי עוד טובה בכל הילדים בעזרת שם, אני אתרח כבר ללכת.